אמנם הטמפרטורה בחוץ עדיין לא מרמזת על סופו של הקיץ, אבל בכל מה שנוגע לבעלי הכנף, עונת הנדידה של הסתיו, כבר כאן איתנו. בשבועות הקרובים יחלפו דרך ישראל מאות מיליוני ציפורים, בדרכן מאזורי הכינון באירופה ובאסיה, לכיוון אזורי החריפה באפריקה. החילית, מה מהמילה חכליל? זה הצבע האדום, שאיר אותו שהוא נורא נורא בועט בזנם שלה, מגיע אלינו מאזור הקפקז, עכשיו אנחנו נשחרר אותה. בשל המיקום האסטרטגי של ישראל בין אירופה לאפריקה, האוטוסטרדה שבשמיים מעלינו מהווה את אחד מנתיבי הנדידה העמוסים בעולם. מיליונים של פרטים ממאות מינים שונים שיעברו כאן בחודשים הקרובים, וחלקם גם יעצרו לשהות קצרה. סכנאים, חסידות עגורים וחופמאים, מדובר על כחצי מיליארד עופות שנעים מצפון לדרום. מדובר במסע שהוא כל כך תובני ודורש כל כך הרבה תשומות של אנרגיה, עם כל הסכנות שבדרך ואורך המסע, אלפי קילומטרים, מדובר באמת באחד האירועים המשמעותיים בחיים של ציפור. תשומת הלב השבוע הלכה בעיקר לסכנאים שנחתו אצלנו מעט מוקדם מהרגיל. כאן הם אוכלים וצוברים אנרגיות לפני שממשיכים הלאה. חלקם היו כאן רק כמה ימים וכבר פרסו כנף, אחרים יישארו לשבועות הקרובים. בשנים האחרונות התרחבו נקודות האכלה יזומות כדי לנסות ולהרחיק את הסכנאים מבריכות הדגים. הנזק הכלכלי שמשאיר סכנאי רעב שמגיע לבריכה כזאת הוא כבד במיוחד, ובשנים האחרונות ראינו לא פעם ירי בסכנאים שנמצאים בסכנת הכחדה, ומאבקים בין חקלאים לבין פעילים למען בעלי החיים. אגב, צילום שכזה מרחפן הוא אמנם מרשים ויפה, אבל אסור, מחשש לפגיעה בעופות. הימים הקרובים צפויים להיות חמים מהרגיל, וגם זה משפיע על התנהגות העופות. החום מקשה על הציפורים שמצמצמות את שעות הפעילות שלהן, וחלקן אולי אפילו יוותרו על העצירה בישראל. בימים הקרובים, בשבועות הקרובים, יגיעו הלהקות הגדולות, יגיעו הדורסים הגדולים, ולקראת אוקטובר נזכה לראות שוב את העגורים הנפלאים. אז עכשיו, כשעונת הנדידה כבר כאן באופן רשמי, כדאי לתכנן ביקור באחד מהאתרים המומלצים לצפייה בעופות, או לפחות להרים מדי פעם את העיניים למעלה.